פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת מסי היא הפרשה השנייה מתוך ג' דפורנותה, פרשה שמסיימת את חומש במדבר. השבת זה גם יום הדהילולה דהארון הכהן שנפטר בראש חודש אב, וזה גם התאריך היחיד שבו מופיע פטירתו של האדם בתורה. כתוב גם פטירתם של האבות הקדושים, אבל לא כתוב תאריך. התאריך היחיד שמופיע בתורה לגבי פטירתו של אדם מסוים זה אהרון הכהן באחד לחודש החמישי, זה חודש אב, זה החודש שבו נסתלק אהרון הכהן. בפרשת מסי שעוסקת בפטירתו של אהרון הכהן, קוראים אותה בדיוק בראש חודש, ביום הפטירה שלו, והיא רצון שזכותו של אהרון הכהן לאהבת שלום ולריבוי אהבה ואחווה בעם ישראל, יפסיקו את השנאת חינם בינינו ונזכה על ידי זה לראות בבניין הבית השלישי במהרה בימינו. פרשת השבוע, פרשת מסי, פותחת בנושא המסעות של עם ישראל במדבר, סך הכל 42 מסעות. 42 מסעות שמקוונים בדווקא 42, ורבותינו בתורת הקבלה עוסקים בכך רבות, זה לא הנושא שלנו היום, רק שנדע שהמספר 42 הוא מספר שמרמז ועוסק בשמו של הקדוש ברוך הוא, שהוא שם בן מנבט אותיות, וכנגד השם מנבט הזה עם ישראל עברו 42 תחנות מיציאת מצרים ועד כניסתם לארץ ישראל, וכנגד זה ערי הלוויים גם הם 42 ערים, חוץ משש ערי המקלט שנוספו עליהם, סך הכל 48 ערים, יש לנו שוב את הספרה 42. כנגד אנה בכוח, שגם הוא מספרו 42, וכנגד זה 42 ילדים שנטרפו על ידי שתיים דובים שיצאו מן היער בשעה שהם כינו את אלישע בכינויי גנאי, ויצאו שני דובים מן היער ואכלו 42 נערים. גם זה קשור לעניין הזה, אבל זה לא הנושא שלנו היום, רק שנדע שזה נושא שרבים סובבים ורבים עוסקים בו כאן בפרשה הזו. אולי זכה אותנו הקדוש ברוך הוא פעם נעסוק על נושא המספר 42, כי הוא מקיף הרבה הרבה נושאים שקשורים בתורת הקבלה. מה? גם בלק 42 קורבנות, כן. על ידי זה הוא הצליח להרוג את 42 ילדים. אנחנו רוצים היום לעסוק בנושא של ערי מקלט ולנסות לנקודה אחת בערי מקלט, לנסות ולקשר את הנושא של ערי מקלט לנושא של ימי בין המצרים. ערי המקלט מופיעים בסוף הפרשה, מצווה הקדוש ברוך הוא להקציב שש ערי מקלט, שלוש בארץ ישראל, שלוש בעבר הירדן, ולעיר המקלט נמלט אותו אדם שרוצח בשגגה. אדם שרוצח בשגגה מגיע לעיר המקלט, ושם עיר המקלט מספקת לו הגנה מפני גואל אדם. אם הוא לא נמצא בעיר המקלט, יש אפשרות לגואל אדם להרוג אותו. צריך לדעת שגם במקרה שאין גואל דם, הולכים לעיר מקלט, ולא רק כהגנה מפני גואל אדם, אלא הולכים לעיר מקלט כדי לכפר על מעשה ההריגה. ההליכה לעיר מקלט מספקת את הכפרה על העניין של הריגה בשגגה. וגם רחמנא ליצלן, כשאבא הורג את הבן שלו בשגגה, האבא גולה לעיר מקלט למרות שזה בן יחיד שלו ואין גואל דם. אז זה לא שייך דווקא לנושא של גואל אדם. חז"ל אומרים, כדי שתהיה לו כפרה. השהייה בעיר המקלט מספקת כפרה לאדם שרצח בשגגה, ולא רק בחייו זה מספק לו כפרה, גם לאחר מותו. אומרת הגמרא במסכת מכות, שגם אדם שנפטר בעיר מקלט, נפח את נשמתו בעיר מקלט, והכהן הגדול עדיין לא מת, הוא מת לפני הכהן הגדול, הוא נקבר בעיר מקלט עד מות הכהן הגדול, ובמות הכהן הגדול מעבירים את ארונו לנחלת אבותיו. למה העניין צריך להיקבר בעיר מקלט? אם אנחנו אומרים שעיר המקלט מחפרת עליו, אז גם בשעה שהוא נפטר, גם בשעה שהוא מת, הוא צריך להיקבר שם בעיר מקלט, כי במות הכהן הגדול הוא יוצא
מגיע לשלימות הכפרה של האדם הרוצח בשגגה. למה זה? יש על זה חידה, לא ניכנס עכשיו לבאר את הדברים. בכל אופן, אלה דברי רבותינו כאן בפרשה. בפתח הפרשה נקריא רק את הפסוקים שעוסקים בנושא של עיר מקלט. והצילו העדה את הרוצח מיד גואל אדם, והשיבו אותו העדה אל עיר מקלטו אשר נעש שמה, וישב בה עד מות הכהן הגדול אשר משך אותו בשמן הקודש. שואל כאן רשי במקום, מה פתאום צריך האדם לשהות שם עד מות הכהן הגדול? או שאלה ראשונה שנקשה, זו שאלתו של הספורנו ושאלתו של השפתי חכמים במקום. כל עונש, כשבן אדם מקבל עונש של סקילה, אז העונש של סקילה הוא עונש אחיד לכולם. אדם מבקש הרג, זה הרג, חנק, חנק, כל אחד בעונשים שלו, כפי שקבע התורה. העונש היחיד שהוא לא סימטרי, אלא כל אחד ואחד משתחרר על פי מה שקבע לו הקדוש ברוך הוא, זה עונש של גלות. יש אדם שישב בעיר מקלט 30 שנה, עד שימות הכהן הגדול. יש אדם שישב שם 20 שנה, יש אדם עשור, יש אדם 5 שנים, יש אדם שנה, יש אדם חודש, יש אדם שישב שם יומיים. עוד לא הצליח לפרוק את החבילות שלו בעיר המקלט, וכבר הגיעה הודעה שהכהן הגדול מת, הוא הולך הביתה. יש אדם שאפילו לא שוהה בעיר המקלט, אפילו לא שעה אחת, והוא חוזר הביתה. אומרת הגמרא, נגמר דינו, גמרו את דינו ואמרו לו שצריך לגלות לעיר מקלט, הוא הורס את החבילות שלו, הוא בדרך לעיר מקלט, הוא מקבל הודעה שהכהן הגדול מת. עושה סיבוב חזרה וחוזר הביתה, הוא לא היה שם אפילו רגע אחד. מותו של הכהן הגדול מספקת כפרה לרוצחים בשגגה. שואלים חז"ל, למה? מה? למה רוצחים? המציאות היא שהוא רצח. כן? רבנו בחיי שואל בלשונו, מה זה משנה לאלמנה איך הוא מת? לאלמנה זה משנה אם הוא מת בשגגה או מת במזיד? יש לה אותה מצבה אם הוא מת בשגגה או במזיד? הריגה זה רק נושאים של המשפטנים היום. זה לא, בתורה אין עניין של הריגה, זה לא... הקלה שקוראים לזה במקום רצח הריגה, זה במקום מאסר עולם לשש שנים. אבל אין בשמיים, אין דבר כזה. רוצח זה רוצח, רק יש רוצח במזיד ויש רוצח בשגגה. והצילו את ה... ראשון הפסוק, והצילו העדה את הרוצח מיד גואל אדם. התורה קוראת לו רוצח, אם הקדוש ברוך הוא קורא לו ככה, אני לא מקבל להקל עליו. ככה התורה קוראת לו. בכל אופן, שואל הספורנו במקום, איזה מין עונש זה שכל אחד מקבל איזה עונש אחד, אחד שבוע, אחד שנה, אחד שלוש שנים, אחד חמישים שנה, איזה מין עונש זה? כדברים הללו שואל השבטי חכמים במקום, ולשניהם תשובה אחת. היות והעונש של הרוצח בשגגה לגלות לעיר מקלט, הוא נעשה בגלל אבון של שגגה, ושגגה אף אחד לא יכול לדעת כמה שגגה יש בה, כי אחד השגגה שלו זה קרוב לאונס והשני השגגה שלו זה קרוב למזיד. רק הקדוש ברוך הוא שיודע כמה כהן הגדול יחיה ויודע כמה כל רוצח בשגגה יחיה, והקדוש ברוך הוא הרי מענה לידו של האדם שיהרוג בשגגה, כמו שהגמרא אומרת. רק הקדוש ברוך הוא, שהוא זה שיודע שהוא החוטא חיים לכל חי ויודע כל אחד כמה יחיה ויודע כל אחד כמה דרגה של שגגה היה במעשה הזה, הוא זה שיכול לקבוע לכמה זמן האדם נכנס לעיר מקלט. לשונו של הספורנו ולשונם של השבטי חכמים פחות או יותר אותו דבר. אני רק רוצה להקריא שורה אחת מהשבטי חכמים. ועד רבה, אם הייתה התורה קובעת זמן כמה יהיה גולה שווה לכולם, אילו התורה הייתה נותנת זמן אחיד לכולם כמה אני צריך לשאול בעיר מקלט, היה זה משפט מעוקל, זה לא היה משפט צדק. כי אחד הרג בשוגג, אבל זה היה קרוב למזיד, כי הוא סידר, הוא לא סידר את האוטו, הוא נסע עם הרכב שלו כאשר הרכב הבלמים לא היו מסודרים, אבל הוא עבר טסט כי הוא נתן לטסטר 200 שקל. על ידי זה הבלמים שלו היו מסודרים, אז הפשיעה שלו שהבלמים לא עבדו זה קרוב למזיד. ואחד אומר, אני מחליף צמיגים ועושה ברקסים, ועם כל זה והתינוק קפץ ולא הייתי אשם.
הוא קפץ בין שני מכוניות וזה ממש גגה, הוא לא עשה שום דבר. רק הקדוש ברוך הוא יכול לבחון כל אחד ואחד כמה דרגה הייתה לו. אומר השפתי חכמים, אילו היה משפט אחיד, היה משפט מעוקד, זה לא היה משפט אמת. זה הפתיח לדברי רבותינו כאן בפרשה, ומכאן ואילך אנחנו רוצים לעסוק בנושא שרש"י מביא אותו, ומקור הדברים הוא בספרי. הספרי מביא, מה פתאום משתחרר הרוצח בשגגה במותו של הכהן גדול? כותב הספרי, רבי מאיר אמר, רוצח מקצר ימיו של אדם, וכהן גדול מעריך ימיו של אדם, אינו בדין שיהיה מי שמקצר ימיו של אדם לפני מי שמעריך חייו של אדם. לא ייתכן שהרוצח בשגגה יבוא בפני הכהן גדול, כי הכהן גדול מעריך חיים והרוצח מקצר חיים. רבי אומר, רוצח מטמא את הארץ ומסלק את השכינה, והכהן גדול גורם לשכינה שתשרה על האדם. אינו בדין שיהיה מי שמטמא את הארץ לפני מי שגורם להשרות שכינה על האדם בארץ. רש"י מחבר את שני השיטות בספרי והופך אותם לפירוש אחד. אומר רש"י, וישב באדמות הכהן הגדול שהוא בא להשרות שכינה בישראל ולהאריך ימיהם, והרוצח מסלק שכינה ומקצר ימי חיים. אינו בדין שיהיה לפני הכהן הגדול. דבר אחר, מביא רש"י סיבה נוספת, לפי שהיה לו לכהן גדול להתפלל שלא תארה תקלה זו בימיו. הכהן גדול היה צריך להתפלל שלא יקרה בחיים שלו, כשהוא מכהן ככהן גדול, שלא יקרה מקרה כזה שאדם מת בשגגה. הדברים של רש"י מקורם בדברי גמרא במסכת מכות בדף י"א. אומרת הגמרא, היה לו להתפלל ולבקש רחמים על דורו ולא ביקש. הכהן הגדול היה צריך להתפלל שלא יקרה מקרה כזה שאדם ימות בשגגה. והיות הוא לא התפלל, אז הסיבה שזה קרה תלויה בראשו של הכהן גדול. שואל המהרש"א במסכת מכות בדף י"א, למה דווקא הכהן הגדול, למה לא הסנהדרין? מה פתאום זה בראשו של הכהן גדול? אומר המהרש"א במקום, דבר זה תלוי יותר בכהן גדול שכך הייתה תפילתו ביום הכיפורים על כפרת עוון, שתתבטל הגזרה שלא יהרג, וגם שהרשעים ישובו מעוונם ותתבטל גזרה רעה, כי ההיא דרב זירא בסנהדרין ל"ז. שולח המהרש"א לרב זירא בסנהדרין ל"ז, שם הגמרא מספרת שהיו בריונים שגרו בסביבתו של רב זירא, הוא היה מקרב אותם כדי שיחזרו בתשובה, וחכמים הקפידו עליו, מה הוא מקיף את עצמו בכל מיני בריונים. אומרת הגמרא, כי נח נפשי דרב זירא, אמרו הבריונים, עד הידנא היה רבי זירא ויעלן רחמים, עד עכשיו רב זירא היה מעורר עלינו רחמים, השתא מאין ורחמים עלן, עכשיו מי ירחם עלינו? והם חזרו בתשובה. אז רואים שהשפעתו של אדם גדול משפיעה באופן סביבתי. אלה דברי המהרש"א, אלה דברי הגמרא ורש"י. מקור הדברים מופיעים בתרגום יונתן בן עוזיאל. אומר התרגום יונוסון בן עוזיאל, על מה היה הכהן גדול מתפלל ביום הכיפורים בקודש הקודשים. אומר התרגום יונוסון בן עוזיאל, ומתול דלא צלי ביומא דכיפוריא בקודש קודשיא. הסיבה היא שהוא לא התפלל בקודש הקודשים ביום הכיפורים, אכלת עבירן קשיאן, על שלוש עבירות קשות הוא היה מתפלל ביום הכיפורים. דלא יתקלון עם הבית ישראל, שעם ישראל לא ייתקל ולא יעבור על שלוש עבירות חמורות, בפולחן הנוכרה ועבודה זרה, בגילוי עריות ובשדיות אדם זכייה, בהריגת אדם זכאי. והבי בידי לבטלוהון בצלוטה, היה כוח לכהן גדול לבטל הריגה בשגגה בתפילותה ביום הכיפורים, ולא צלי, והוא לא התפלל. כי אם אתה רואה שמת אדם בשגגה בימה של הכהן גדול, זה סימן שהוא לא התפלל כמו שצריך. אם כהן גדול היה מתפלל בקודש הקודשים כמו שצריך, לא היה מת אדם בשגגה. ולכן נכנס עליו, אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, למימד בשעת ההוא. לכן נגזר על הכהן גדול למות באותה שנה. מה פתאום הכהן גדול מת? איך הוא מת? תכף אנחנו נראה. דבר אחד אנחנו רוצים להוציא מכאן. לכהן גדול בכוח התפילה שלו, היה לו כוח בכניסתו לקודש הקודשים ביום הכיפורים להביא לכך שלא יהיה אדם אחד שימות בשגגה במהלך כל השנה כולה.
ולא יהיה אדם שיעבור על עבודה זרה בשגגה, ולא יעבור אדם על גילוי עריות בשגגה. כוח התפילה של הכהן הגדול ביום הכיפורים הייתה יכולת להביא שכל כלל ישראל ינצל מגילוי עריות, יש ויחוזדומי ועבוד אזורי. הכוח של הכהן גדול היה עד כדי כך, שאני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת בהרחבה, אני רק נאזכר את הדברים. הגמרא במסכת מכות דף י"א עמוד ב' אומרת שהכהן גדול, אם הוא מת לפני שנגמר דין, היה אדם אחד שערד בשגגה והסנהדרין כרגע דנים אותו, האם גולה לעיר מקלט, לא גולה לעיר מקלט, יש דיונים שלמים, ועדיין לא נגמר דינו, ותוך כדי הדיונים הודיעו שהכהן גדול מת. אם נגמר דינו, אומרת הגמרא, הולך הביתה, לא גולה לעיר מקלט, התכפר לו במותו של הכהן גדול. כאן עדיין לא נפסק דינו, ומת הכהן גדול, ולמחרת פסק בית הדין שהוא צריך לגלוס לעיר מקלט. פסק הסנהדרין שהוא הולך לעיר מקלט, אומרת הגמרא, הוא הולך לעיר מקלט, ויוצא לאחר מותו של הכהן הגדול החדש שהתמנה. שואלת הגמרא, בגלל שהאדם הכהן הגדול השני הרי התמנה, הרצח של אותו אדם הרי היה עוד לפני שהוא התמנה לכהן גדול, אז מה פתאום שהכהן הגדול הזה החדש ימות כיוון שהיה רצח בתקופתו של הכהן הגדול הקודם? אומרת הגמרא, משום שהיה לו לבקש רחמים שיגמר דינו לזכות. הכהן גדול החדש היה צריך להתפלל איכשהו מונה, שיות ועדיין ישנם תיקים פתוחים מתקופת הכהן הגדול הקודם, הוא היה צריך להתפלל שהסנהדרין יגמרו את הדין שלו לזכות. בא באר יוסף מסלן, וכך מובא גם בהגעות השעה של רבי צלול הכהן, ושואלים שאלה, מה שייך להתפלל שבית הדין יגמור את דינו לזכות? אם צריך לגמור את דינו לזכות, הם יגמרו לזכות, ואם לא, אז מה שייך להגיד? שיתאו שיגמרו את דינו לזכות. איזה מין תפילה זאת? יש כמה וכמה ביאורים בעניין, רק אנחנו לומדים מכאן יסוד אחד. אני רק אומר אולי מה שאומר הבר יוסף מסלנט. הבר יוסף מסלנט אומר שבשעה שהכהן גדול מלביש את הבגדים, מקור הדברים זה גמרא בערכין, גמרא בזבחים, אומרת הגמרא, בשעה שהכהן גדול מלביש את הבגדים יש כוח לבגדי כהונה לכפר על חטאים מסוימים. אומרת הגמרא, בשעה שהוא מלביש את הכותונת יש בכותונת כוח לכפר על מעשה של הריגה בשגגה. כמו שהוא מלביש את המכנסיים, יש כוח לכפר על עבודה, על גילוי עריות בשגגה. היות ויש כוח כזה, היה, אומרת הגמרא, היה כוח, היה צריך להיות כוח בידיו של הכהן הגדול, בשעה שהוא מתפלל הוא מלביש את הבגדים, אומר רבי יוסף מסלן, כשהוא מלביש את הכותונת הוא צריך להתפלל על אותו אדם שיתכפר לו על החטא של הריגה בשגגה. ואם היה מתכפר לו על הריגה בשגגה, אז אמילו היה מתכפר על החטא של ההריגה. כך מבאר רבי יוסף מסלנט, הוא מסביר את זה על פי דברי כמה מרבותינו שאומרים שבשעה שכל הסנהדרין מחייבים אותו, הוא גם כן יוצא זכאי. אותו דבר זה גם כן בנושא של אדם שגולה בהריגת אדם בשגגה. אז אם כל הסנהדרין יחייבו אותו שהוא חייב גלות, אז הוא לא גולה, כיוון שאם כל הסנהדרין פה אחד החליטו החלטה אחת לחובה, אז הוא יוצא זכאי. שואלה בר יוסף מסלנט, תגיד שהוא יוצא זכאי. אם הוא יוצא זכאי והוא לא גולה, אבל מה עם האבון של הרציחה בשגגה? אם כולם מחייבים אותו והוא יוצא חייב לגלות, אז הדין הוא שהוא לא גולה. כמו שהגמרא אומרת שאם כולם פסקו עליו לחובה שהוא רצח והוא חייב, הדין הוא שלא הורגים אותו, כי כולם פסקו עליו לחובה. אם אתה אומר שאותו דבר זה בגלות, הוא אומר בסדר, אז הוא לא גולה, אבל סוף סוף הוא רצח, הוא צריך כפרה על זה. אומר בר יוסף, זהו מה שנאמר כאן. היות והכהנים בשעה שהם מלבישים את הכתונת היו את זה כדי לחפר על אדם שרצח בשגגה, אז אם ככה זה הזכות שהיה. גילו הכהן גדול החדש בשעה שהלביש את הבגדים היה מכוון בלבישה שהתכפר על הרוצחים בשגגה, היה להם כפרה. והיות ובשעה שהוא הלביש את הבגדים לא התכפר לרוצח שרצח עוד אצל הכהן הגדול הקודם, אז האשמה תלויה בו. כך מבאר הבר יוסף מסלן, דברים נפלאים שמי שירצה יעיין שם בספר, זה לא הנושא המרכזי שלנו. מצאנו דבר נוסף, והדבר הנוסף הזה מלמד אותנו על כוחו של כהן גדול ביום הכיפורים.
בספר מושב זקנים לבעלי התוספות בפרשת אמור דן שם מושב זקנים מדוע כהן גדול אסור לו לשאת אלמנה ומדוע לכהן אדיוט אסור לשאת גרושה. כהן אדיוט מותר לו לשאת אלמנה וכהן גדול אסור לו רק ברווקה. והשאלה ששואל המושב זקנים למה זה? אומר המושב זקנים תירוץ שמי ששומע את הדברים פשוט מקבל צמרמורת. אומר המושב זקנים הכהן גדול בשעה שהוא נכנס ביום הכיפורים לקודש הקודשים כל בקשה שהוא מבקש מתקבלת. וכמו שכתוב כאן בגמרא שאם הוא היה מבקש שלא יהיה עבודה זרה אז לא היה עבודה זרה, הוא מבקש שלא יהיה הריגה בשגגה לא היה הריגה בשגגה. יש לו כוח בכניסתו לקודש הקודשים ביום הכיפורים לפעול מה שהוא רוצה. אומר המושב זקנים יכול הכהן גדול לחשוב הוא רוצה להינשא עם אישה פלונית והאישה הפלונית הזאת נשואה יש לה בעל, אם יש לה בעל הוא לא יכול להתחתן איתה כי יש את איש, אז מה הוא עושה ביום הכיפורים בקודש הקודשים? הוא אומר ריבונו של עולם תעשה טובה קח אותו אליך. ואז מה? היות וזה מה שהוא מבקש ביום הכיפורים בקודש הקודשים אז בעלה ימות, ואם בעלה ימות הוא יתחתן איתה. אומרת לו התורה זה לא יעזור לך כי אסור לך לשאת אלמנה, אז אל תעסיק את הראש שלך ולחסל אנשים בקודש הקודשים. דברי המושב זקנים מבעלי התוספות על האיסור לשאת אלמנה לכהן גדול. מה למדנו מכאן? כוח התפילה של הכהן גדול ביום הכיפורים היה לו כוח לפעול מה שהוא רוצה. רצה, כיוון את התפילה שלא יהיה עבודה זרה, גילו ירד שפיכות דמים בשוגג, קיבלו. ביקש שתהיה שנה גשומה, קיבלו. ביקש שלא ייכנסו תפילותיהם של עוברי דרכים, קיבלו. ביקש שלא יהיה אנשי השרון, כל הבקשות שמופיעים שם בתפילתו של הכהן גדול, כמו שהגמרא מסכת יומא מביאה. כהן גדול היה לו כוח ביום הכיפורים בקודש הקודשים להשיג הכל. כוח התפילה של כהן גדול. לעומת זה מצאנו בגמרא במסכת מכות כוח תפילה של רוצחים בשגגה. אומרת המשנה במסכת מכות בדף י' שאותם אנשים שרוצחים בשגגה זכו לקבל כל יום מהאימהות של הכהנים הגדולים, היו מביאים להם כל מיני דברי מתיקה, מביאים להם דברי מאכל וכסות. למה? אומרת המשנה כדי שלא יתפללו על בניהם שימותו. אם האדם שרצח בשגגה יעמוד בתפילה ויבקש מהקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם תהרוג את הכהן גדול, כי הצ'אנס היחיד שלי לצאת מפה זה לא בחנינה אצל הנשיא ולא באמצעות שיקצבו לי שליש, אני הרי צריך להישאר פה עד מותו של הכהן הגדול והיחיד שיכול לקחת אותו ריבונו של עולם זה רק אתה, אז אני מבקש ממך ברחמים, אנחנו פה יושבים 60-70 חבר'ה, תעשה טובה, תעשה חנינה פרטית, תוציא אותנו מפה בתפילתם, הם מבקשים דבר אחד, ריבונו של עולם, קח מפה את הכהן גדול, ובדרך שמבטיחים לך שנשיב לך כגמולך הטוב. והיות וכל התפילה שלהם נשואה לדבר הזה, הולכות האימהות של הכהנים הגדולים, ומביאות להם סוט ומחיה, מביאות להם עניבה יפה לשבת, מביאים להם לשבת, זה מאכל מסוים, כל אחד והעדה שלו, ועל ידי זה שהם מקבלים את המאכל שלהם, ברוך השם, אז הם מפסיקים להתפלל שהכהנים הגדולים ימותו. שואל החתם סופר, למה רק האימהות מביאות אוכל? למה האבות לא מביאים אוכל? שאלה יפה. האימהות של הכהנים הגדולים מביאות להם אוכל, שהאבות גם יעשו משהו. האבות לא אכפת להם שהבנים שלהם ימותו? שאלה יפה של החתם סופר. אומר החתם סופר תשובה מעניינת, היות וכל הזכות שהאדם זוכה שיש לו בן כהן גדול זה בזכותה של האימא, כי יעיד המייסה בגמורה במעשה של אישה קמחית שקורות ביתה מעולם לא ראו את שערותיה וזכתה ושבע מבניה היו כהנים גדולים. וכך מצאתי במדרש תנחום הפרשת וישלח על הפסוק כל כבודה בת מלך פנימה ממשבצות זהב לבושה,
אמר רב יוסי שהאישה מסנעת את עצמה בתוך הבית ראויה להינשא לכהן גדול ותעמיד כהנים גדולים. אז מאיפה באה הזכות לכהנים גדולים? מהאימא. אז אם האימא זכתה שהבן שלה נהיה כהן גדול, אז היא אומרת, עכשיו אני לא אתן להרוג אותו. עד שאני עבדתי עליו שיהיה כהן גדול, עכשיו אני אתן שמישהו יחסל אותו. לכן הן מביאות להם מחיה וכסות, ועל ידי כך הן מונעות את התפילה של הרוצחים בשגגה, שאותו אדם לא יתפלל על הכהן הגדול שימות. אנשים של מי? אנשים של הכהנים, למה לא הביאו? אז אמרתי עכשיו שהכל זה בזכות האימא. אבל הגמרא אומרת שמה שאדם זוכה להיות כהן גדול זה בזכותו של האימא. אז אם זה בזכותו של האימא, אז אימא אחראית שהוא נהיה כהן גדול. היות וזה באחריות שלה, לכן היא מביאה את הכסות ומחיה. כך אומר החתם סופר. שואלת הגמרא שאלה. נגיד שכל הכהנים, כל הרוצחים בשגגה מתפללים על הכהן גדול שימות. התפילה הזאת מתקבלת, שואלת הגמרא. תמה דלא מצלו. הסיבה שהם לא מתפללים, המסלו מייטי והקטיב כציפור לנוד, כדרור לעוף, כן כללת חינם לא תבוא. אדם מתפלל על מישהו שימות, זה יעזור? מה פתאום שיעזור? אמר ההוא סבא, איפיר כדרו ושמיע לי, שהיה להם לבקש רחמים על דורן ולא ביקשו. הסיבה שהכהנים הגדולים נאנשים, כיוון שאם הם היו מתפללים כמו שצריך, אז לא היה רוצחים בשגגה. אומרים הרוצחים בשגגה, אני לא אשם ברציחה. הסיבה שהאדם הזה מת בשגגה, כי הוא לא התפלל כמו שצריך. אז היות והטענה על הכהנים הגדולים, מדוע לא התפללתם כמו שצריך, זאת הסיבה שהתפילה שלהם מתקבלת, וזה לא נקרא כללת חינם, אלא זה נקרא כללה שצריכה להתקבל. מכאן למדנו יסוד נוסף, שגם תפילתם של הרוצחים בשגגה מתקבלת, וצריכים שהאימהות יביאו להם כסות ומחיה כדי להציל את הכהנים הגדולים מהתפילות של הרוצחים בשגגה. ואני רוצה לשאול שאלה. אדם יודע שהצ'אנס היחיד שלו להשתחרר זה במותו של הכהן גדול. ולכן הוא מעצן תפילה, לוקח את כל הרוצחים בשגגה, עושים עצרת תפילה. מה הם מכוונים בעצרת תפילה? בואו נתפלל כולנו בכוונה שהכהן גדול ימות. באות האימהות מביאות להם עניבות לשבת, מביאות להם אוכל לשבת, איזה עוגה קרמשנית. או, אם קיבלתי עוגה קרמשנית וקיבלתי עניבה, לעצור את התפילה. רבותיי, לא להתפלל, קיבלנו עניבות. הוא יכול להישאר עם העניבה הזאת 40 שנה פה תקוע. לא יותר טוב, תיתן לחזרה את העניבה, תחזיק את זה אצלך, כשאני אצא אני אבוא לקחת את זה. העניבה הזאת זה מה שמונע את האנשים האלה מלהתפלל על הכהן הגדול שימות. הוא יודע שזה הצ'אנס היחיד שלו להשתחרר, אז זה עוצר אותו מלהתפלל. מה מונח כאן? דבר ראשון, רוצים להוציא מכאן מסקנה. בוא ונתבונן, כוח תפילה מהו? כהן גדול ביום הכיפורים משיג הכל. רוצחים בשגגה כשמתפללים על הכהן הגדול שימות, התפילה שלהם תתקבל. אומר הירושלמי, כללת חינם לא תבוא, תפילת חינם תבוא. אם אדם מתפלל כמו שצריך, התפילה מתקבלת. כדי להבין, אני רוצה להעתיק את השיחה. הנושא של תפילה הוא להגיע מכאן למסקנה שקשורה לימים הללו של בין המצרים. אם אמרנו שהרוצח בשגגה חייב גלות, אנחנו עצמנו נמצאים עכשיו בתקופה של גלות, ולכן בואו ונעסוק קצת בכוחה של תפילה וננסה להבין למה באמת עד עצם היום הזה לא זכינו שניגאל, ואולי נוכל לנצל את הימים הבאים להתפלל כדבאי ולזכות לגאולה השלמה. בספר שערי אורה מצאתי רעיון נפלא לגבי נושא של תפילה. הוא מביא את דברי הגמרא במסכת קידושין דף כ"ט. מספר את הגמרא שבבית מדרש של אביי נכנס שד. השד הזה היה שד אגרסיבי מאוד. בדרך כלל שד לא פועל ביום, וכשהוא רואה שני אנשים הוא לא פועל, הוא פועל אחד על אחד ורק בלילה. זה היה שד היפראקטיבי. הוא היה שד שפעל גם ביום וגם מול שני אנשים. זה שד משונה מאוד. אפילו אביי לא הצליח לגבור עליו. תארו לעצמכם איזה שד זה היה.
יום אחד הודיעו שרב אחא אמור לבוא לעיר, ואמר אביי, אם אנחנו רוצים להיפטר מהשד הזה, הדרך היחידה להיפטר ממנו זה רק אם רב אחא יישב מולו פנים מול פנים, ורב אחא בכוח שלו הוא יצליח לחסל את השד. בכל אופן, מסופר שם בגמרא שהודיעו לתושבי העיר שרב אחא מגיע. אמר אביי, רבותיי, אם אתם רוצים להינצל מהשד הזה אחת ולתמיד, תשאירו את רב אחא איתו בבית מדרש לבד. איך עושים את זה? בדרך כלל שהוא מגיע לעיר, כולם קופצים עליו, תהיה אצלי, תהיה אצלי, תהיה אצלי, כל אחד רוצה לארח אותו, אף אחד שלא יבקש ממנו להתארח. אם אף אחד לא יבקש, הוא ישן בבית מדרש. אם הוא ישן בבית מדרש, הוא יפגוש את השד, מחר בבוקר הוא עושה לו חיסון ממוקד, חכו עד הבוקר, תראו, הוא איננו. כך היה, יזבו כולם את בית הכנסת, רב אחא נשאר איתו לבד. יוצא השד ממקומו, הפעם הוא מופיע כנחש עם שבעה ראשים, לא פחות ולא יותר. הוא בא עם שבעה ראשים, ורב אחא התפלל על המזיק שלא יזיק אותו, וכל פעם הוא קרא בפני הקדוש ברוך הוא ברך שיושיע אותו מהמזיק. אומרת הגמרא, כל קריאה שעשה רב אחא נפל ראש אחד מראשו של המזיק עד שהוא חיסל אותו. בבוקר מגיע אביי עם כל תושבי העיר לבית המדרש, ומוצאים את הנחש מת, את אותו שד בצורת נחש עם שבע ראשים מת. אמר להם רב אחא, אם הקדוש ברוך הוא לא הישא היה עושה לי נס, עכשיו לא הייתי פה. שואל המהרש"א במקום שאלה עצומה, איך אביי לקח את רב אחא והכניס אותו לסיכון שיעשו לו נס? הרי הגמרא אומרת, לעולם אל ייכנס אדם למקום סכנה שמא אין עושים לו נס, ואם עושים לו נס מנקים לו מזכויותיו. אז איך הולך אביי ומכניס את רב אחא כדי שיחסל את השד? אומר, מביא כזו שאלתו של המהרש"א. אומר המהרש"א תירוץ, לא נקריא אותו בלשונו, נסביר אותו בשפה שלנו. אומר המהרש"א, זה ודאי ששמח אביי שרב אחא בחסידותו על ידי תפילה יחסל את השד. הוא לא חשב שהוא יחסל אותו בלי תפילה. אומר המהרש"א, וכשהולכים לחסל שד על ידי תפילה, זה לא נס, כי בתפילה אפשר להפוך כל סדרי הטבע. זה כוח של תפילה. אלא מה אומר המהרש"א? אולי השד הזה יתחיל איתו לפני התפילה? לזה הוא לא חשש הבית. אומר כאן המהרש"א יסוד, ותכף אנחנו נראה שהמהרש"א חוזר על זה פעם נוספת, יש כוח ביד התפילה לשדד מערכות תבל, כולל שינוי טבע. בא המהרש"א במסכת ברכות דף ל"ג ומביא אותו רעיון בשינוי צורה. מספרת הגמרא, מסכת ברכות דף ל"ג, מספרת הגמרא שיום אחד באו אנשים לרב חנינא בן דוסא ואמרו לו, תשמע, יש כאן ערוד שהורג אנשים. ערוד הוא סוג של נחש, הוא הורג אנשים, בפחד פחדים אנשים לא יודעים מה לעשות, אז לא היה עוד נוגדי נחשים. אמר להם, תראו לי איפה הוא נמצא, הראו לו את החור שלו. בא רב חנינא בן דוסא, שם שם את הרגל שלו, יצא הערוד, הרגיש שמישהו חוסם אותו, נתן לו הקשה. מהקשה הזאת רב חנינא בן דוסא לא קרה לו כלום, הערוד מת. איך שהגיש רב חנינא בן דוסא הקשה, הבין שהערוד הזה מת, תפס אותו בזנב והביא אותו לבית המדרש, הראה אותו ליושבי בית המדרש, אמר להם, רבותיי, הן הערוד ממית אלא החטא ממית. ישנה אמרה שאמרו חז"ל, אוי לו לאדם שפגש בו ערוד, ואוי לו לערוד שפגש אותו רב חנינא בן דוסא. כך אומרת הגמרא. שואל המהרש"א שם אותה שאלה, איך הולך רב חנינא בן דוסא ושם את הרגל שלו על פתחו של ערוד? הרי אין אדם מכניס את עצמו לסכנה, אסור לאדם להכניס את עצמו לסכנה, ואם מכניס אותו לסכנה ויעשו לו נס, ינקו לו מזכויותיו. אומר המהרש"א, בבבלי חסרים שתי מילים שהירושלמי מביא את הסיפור הזה ומוסיף אותם. הלך רב חנינא בן דוסא ושם את רגלו על חורו של ערוד ועמד והתפלל. אומר המהרש"א, על ידי תפילה זה לא נס. תפילה, הוא אומר, תפילה משדדת מערכות תבל. תפילה אתה יכול להפוך טבע, אז מה אתה מתרגש מזה? הוא שם על החור ועמד והתפלל. בתפילה כל אחד יכול להפוך תבל. מה הספר שערי הורה?
ואומר בוא ותראה מה כוח של תפילה יכולה לחולל, להפוך חוטאים לזכאים, לקחת עבריינים להפוך אותם לבני תורה. לכאורה הוא שואל, הרי לקחת עבריין להפוך אותו לאדם שומר תורה ומצוות זה נגד הבחירה. הרי הקדוש ברוך הוא נותן לאדם כוח לבחור בטוב וברע, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. איך תסבירו לי שעולה ספר שערי הוראה את דברי הגמרא במסכת ברכות, שהגמרא מספרת שצבעתו של רבי מאיר הגדול הסתובבו חבורה של בריונים והציקו לו, לא נתנו לו לעבוד את עבודת השם כמו שצריך. מה הוא עשה? הוא אמר, הוא הולך לארגן יום תפילה. איך הוא יארגן לו יום תפילה? אני הולך להתפלל להרוג אותם. אמרה לו ברוריה, למה אתה מתפלל שימותו? תתפלל שיחזרו בתשובה. מכתיב איתם הוא חוטאים מן הארץ, איתם הוא חטאים מן הארץ כתיב. עמד מתפלל שיחזרו בתשובה וחזרו בתשובה. שואל הספר שערי הוראה, מה שהחזרה בתשובה? אני אתפלל שהוא יחזור בתשובה, אז הוא יחזור בתשובה. בקושי שאתה מתפלל שאתה תחזור בתשובה, זה עוזר. שהוא יחזור בתשובה, איפה כוח הבחירה? אומר הספר שערי הוראה, כן, יש בכוח התפילה גם להתפלל על השני שיחזור בתשובה. והראיה, ראיה נפלאה. הנביא קורא למים של נוח, את המים של המבול קורא הנביא על שמו של נוח. כי מי נוח זאת לי. דבר דבר כזה, המים של המבול קוראים על שמו של נוח. תקרא על זה בית כנסת, בית כנסת תקרא על שמו. מה אתה קורא? את המבול אתה קורא על שמו של נוח. אני זוכר שיצחק רבי נרצח, אז היה לו עוזר, קראו לו איתן אבר, משהו כזה, לא זוכר את השם שלו. מזכיר הממשלה. בקיצור, מזכיר הממשלה, אז כל דבר שזז קראו על שמו של רבין. בשנה הראשונה אפילו את בלינסון נוחו עדן הזיזו מהמקום, שמו את זה על שם רבין. בקיצור, כל מקום ישנם שני דברים, הוא אמר, הוא לא רוצה שיקראו לרבין שני דברים שלא יזכירו את שמו. אחד, הוא אמר, כביש גאה הוא לא רוצה שיקראו על שמו, כי אומר כל הזמן אומרים בכביש, אומרים גאה סתום, גאה פקוק, הוא לא רוצה שיגידו רבין סתום. וחוץ מזה הוא אמר, גם בית משוגעים גאה, הוא אומר, גם זה אני לא מוכן על שמו, כי רצו לתת לו את כל הקמפוס. אמר, זה לא. שני דברים הוא לא מוכן, כביש גאה ובית משוגעים, ובית משוגעים, שני דברים לא. כאן הולכים וקוראים למי נוח על שמו של נוח, לכן דבר כזה, מה פתאום? אומר הזוהר הקדוש, קורא הנביא למי נוח על שמו של נוח מסיבה אחת, כי הקדוש ברוך הוא היה לו טענה על נוח, 120 שנה הוא בנה תיבה, ואפילו פעם אחת הוא לא עמד והתפלל שהקדוש ברוך הוא יתן בליבותיהם לחזור בתשובה. ואם נוח היה עומד בתפילה ומתפלל עליהם שיחזרו בתשובה, איתם הוא חוטאים מן הארץ, איתם הוא חטאים קטים. הוא היה מתפלל עליהם, הוא היה מצליח לעצור את המבול. והיות והוא לא התפלל עליהם, קורא הנביא את מי המבול על שמו של נוח, ללמד אותנו מה יש בכוח תפילה גם לשנות כוח בחירה של בן אדם. אם בן אדם בחר בדרך הרע, יש כוח בתפילה להביא אותו לבחירה בטוב. ישנה גמרא במסכת מועד קטן, דף י"ח, אומרת הגמרא שמותר לאדם להתארס במועד. אדם שרוצה להתארס, נפגש עם הבחורה, רוצה להתארס איתה, שלא ידחה את זה אחרי המועד, שיתארס איתה במועד. שואלת הגמרא, למה? אומרת שם הגמרא, שמא יקדימנו אחר. שואלת הגמרא, יקדימנו אחר? ואמר רב יהודה, אמר שמואל, בכל יום ויום יוצאת בת קול ואומרת, בת פלוני לפלוני, שדה פלוני לפלוני. הגמרא בסודה כתוב ש-40 יום קודם יצירת הבלד מכריזים. עוד 40 יום קודם שהנשמה הזאת יצאה לעולם, מכריזים בת פלוני לפלוני. יכול בן אדם לשנות דבר שנגזר לפני 20 שנה, הנשמה הזאת ממתינה להתחתן עם הנשמה הזאת, ובתפילה, שמא יקדמנו אחר? התשובה היא כן. הכוח שניתן ביד תפילה גם לשנות דבר שהוחד 40 יום קודם לכן, כי זה כוח של תפילה. ברבנו בחיי, סליחה, לפני שהגע רבנו בחיי בספורנו, על הפסוק ותומר שרה אל אברהם חמסי עליך, אנוכי נתתי שפחתי בחיקך ותרא כי הרת ויקל בעיניה, ישפוט השם ביני וביניך. אומר רש"י, חמסי עליך, כשהתפללת לקדוש ברוך הוא מה תיתן לי ואנוכי הולך הרירי, לא התפללת אלא עליך, היה לך להתפלל על שנינו ואני הייתי נפקדת איתך.
שרה אימנו בזקנה שלה, היא קוראת לזה חמאס, גזלת אותי, שלא התפללת עליי. כי אם היית מתפלל עליי, הייתי נפקדת. בא ספורנו, וכותב על מה שנאמר בפסוק, ותצחק שרה בקרבה למור. מה צחקה? אחרי בלותי הייתה לי עדנה ואדוני זקן, אני ב-90 הולכת ללדת, בעלי ב-100 הולך ללדת, מן דחר שמי, איפה אפשר להיות דבר כזה? אני יכולה עכשיו להיפקד בגיל 90. שואל הספורנו, למה לא? מדובר כאן במלאכים. היא יודעת שמלאכים באו, 3 מלאכים, אברהם שוחט להם. באים מלאכים, אומרים לה, כעת חיהו לשרה בן, תזכי בעזרת השם, עוד שנה יהיה לך בן. למה היא צוחקת? אומר הספורנו דבר נורא. היא חשבה שמה שהמלאכים מברכים זה ברכה כמו שצדיק מברך. זה ברכה. זה לא שזה בא ישירות מהקדוש ברוך הוא. כותב הספורנו, ולהפוך אישה ב-90 לבת 30, אפשר בשני אפשרויות בלבד. או בגזרת הבורא יתברך, או על ידי תפילה. או שהקדוש ברוך הוא גזר, או שתתפלל, אתה יכול להפוך אדם בין 90 לבין 30. כוח של תפילה יש לו לשנות מהויות של בני אדם, זה כוח של תפילה. בקד הקמח של רבנו בחיי, בערך תפילה, שואל רבנו בחיי שאלה עצומה. ישנה גמרא שכולנו מכירים אותה, מסכת ברכות דף י'. מגיע הנביא ישעיהו בן אמוץ, הוא מגיע לחזקיה המלך, הוא אומר לחזקיה המלך, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה. שואל אותו חזקיה, מה זה כי מת אתה ולא תחיה? בדרך כלל מי שמת הוא לא חי, רק בבני בבחירות המתים חוזרים לתחייה. באופן עקרוני זה סופי, מי שמת זה בסוף כבר, מה זה כי מת אתה ולא תחיה? שאל אותו חזקיה את הנביא ישעיהו בן אמוץ, מה זה? אמר לו, כי מת אתה בעולם הזה ולא תחיה לעולם הבא. גם בעולם הבא לא תחיה. שואל אותו חזקיה, מה קרה? אני חזקיה המלך, האדם שהקדוש ברוך הוא ביקש לעשות אותו משיח, אני חזקיה המלך שבזכותי לא היה ריבוי תורה בעולם כמו שאני עשיתי, בקפו מגבת ועד אנטיפרס, מדן ועד באר שבע, ולא מצאו איש ואישה, תינוק ותינוקת, שלא בקיאים בהלכות טומאה וטהרה, אני הולך למות, מה עשיתי? אמר לו, משום שלא התחתנת. אמר לו, לא התחתנתי, מגיע לי עונש, מגיע לי צלש, מגיע לי הערכה שלא התחתנתי. אתה יודע למה לא התחתנתי? משום דחזוי לי ברוח הקודש, זה נפקי מהאיבונים, זה לא ימעלי. ראיתי ברוח הקודש, שיצאו מני בנים לא טובים, אמור לצאת מני רב שקה ומנשה, אתה יודע מה זה מנשה? מנשה קדר כל הזכרות שבספר תורה, מנשה הכניס צלם להיכל, מנשה הרג את הסבא שלו, לקח את הבן שלו והעביר אותו למולך. אני צריך להביא בן כזה לעולם, שכך ירשיע וכך יכיס את הקדוש ברוך הוא. זה מה שאני צריך להביא, לא היה מספיק אבא שלי אחד, אני עוד צריך להביא בן כזה לעולם. מסירות נפש מצידי לא להתחתן. אומר לו הנביא ישעיהו בן אמוץ, מי דמית כדי תיבא אלך למיבד. הקדוש ברוך הוא מצווה להתחתן, אתה תתחתן, ומה שהקדוש ברוך הוא רוצה להוציא, הוא יוציא. זה לא עסק שלך. אומר לו חזקיה המלך ככה, יש לך בת, נכון? תן לי את הבת שלך. אנחנו נתחתן, אולי בזכות של הבת של הנביא ישעיהו בן אמוץ, בזכות של מלך ישראל חזקיה, נכדו של דוד המלך. תארו לעצמכם הזמנה כזאת, בן אדם מקבל הביתה. הסד החוסן חזקיה, בן עד דוד המלך והנביא ישעיהו בן אמוץ. איזה הזמנה יפה. אומר לו הנביא ישעיהו בן אמוץ, אני לא נותן לך את הבת שלי כי אני לא רוצה בת אלמנה בבית עוד שבועיים. לא רוצה. אתה הולך למות, מה אני צריך, חתן מת? לא רוצה. שומע מזה חזקיה המלך, אומר לו, בן אמוץ, קלה נבואתך וצא, שכך מקובלני בבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים שנאמר, הן יקטלני לא היחל. אומר הנביא, מיד ויסף פניו אל הקיר, חזקיה מסבב את הפנים שלו אל הקיר ומתפלל, ויף בכי גדול, וחזקיה בוכה לקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שומע את התחילות שלו, שואל את הגמרא, מה זה ויסף פניו אל הקיר, שיתפלל מקירות ליבו. אומר הקדוש ברוך הוא, ככה התפללת, נאריך לך את החיים ב-15 שנה. שומע הקדוש ברוך הוא את הנביא ישעיהו בן אמוץ, אומר לו, תחזור, תגיד לו, תפילתו התקבלה, מאריכים לו את החיים ב-15 שנה. הוא חוזר,
ואומר לחזקיה המלך, הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה. קיבלת 15 שנות הערכה, עוד 15 שנה תחיה. ועכשיו אני מוכן לתת לך את הבת שלי. התחתן חזקיה המלך עם הבת של הנביא ישעיהו בן אמוץ, וכפי שכתוב בגמרא ביבומס, התיאור הנורא, שכאשר מנשה גדל, מנשה הלך והרג את הסבא שלו, כשהסבא שלו התחמה בפניו, לקח מסור וחתך את סבא שלו, גם את הנביא ישעיהו בן אמוץ הוא הרג, כפי שכתוב בדברי חז"ל. שואל רבינו בחייא בקד הקמח בערך תפילה, הקדוש ברוך הוא שולח נביא ומודיע לחזקיה, אתה מת? הקדוש ברוך הוא שולח שליחות, אומר, תשמע, אתה מת, תכין צבא. איך מצליח אדם לשנות החלטה של הקדוש ברוך הוא כשהוא שולח נביא להודיע? אומר רבנו בחייא בשני מילים, בתפילה אפשר הכל. בתפילה אפשר לשנות גם גזירה שהקדוש ברוך הוא גזר, שהוא הולך להרוג בן אדם, על ידי תפילה אפשר לשנות הכל. למי שהיה בשיעורים בפרקי אבות, הבאנו בשבת האחרונה דברי הזוהר, מופיע בספר קו הישר בפרק למד א', נקרא את הדברים בפנים, כי הדברים הם באמת נוראים. בספר קו הישר בפרק למד א' הוא מביא, מדבר על כוח של תפילה בעלות השחר. הוא מביא שמה שפעם אחת הלך רבי אלעזר ביחד עם רבי אבא בדרך, ביחד עם החברים, הם היו בשליחות ללכת לבקר את רבי יוסי בן לקוניה. בדרך בא אליהם יונה, אני מקצר משרצה יעיין בפנים פה בספר קו הישר, בא אליהם יונה ואמרה להם, תדעו לכם שהשבר, החותן של רבי אלעזר, נמצא בצער. הם עכשיו הולכים לבקר אותו, תדעו לכם שהוא בצער. למה הוא בצער? כי החבר הכי טוב שלו, רבי יוסי בן תקיעין, חולה, הוא גוסס, ולכן הוא בצער גדול. שמע את זה רבי אלעזר ורבי אבא והחברים, ולאחר שהם שמעו את זה, הם החליטו לעשות סיבוב, לא ללכת לרבי יוסי בן לקוניה, כי הם לא ידעו, הם יגיעו לבקר אותו, מה יקרה בדרך. נאמר בזוהר שם, שעד שהם מדברים מה לעשות, לפתע הגיע עורב, והעורב מודיע לרבי אלעזר, תדע לך שאין לך מה ללכת לחותן שלך, רבי יוסי בן לקוניה, כי רבי אלעזר, רבי יוסי בן תקין, הסתלק לבית עולמו. אמר רבי אלעזר לרבי אבא ולחברים, בואו נלך לפקיעין ללוות את רבי יוסי. הם מגיעים לשם, איך שהם הגיעו לעיר, אני מקצר, הדברים פה בזוהר ארוכים יותר, איך שהם מגיעים לפקיעין, כל תושבי העיר יוצאים מקטרם, רבי אלעזר ורבי שמעון מגיע איתם רבי אבא, כל החבורה היא הקדישה, מגיעים לפקיעין, ללוויה של רבי יוסי בן פקיעין, יוצאים לקטרם, שואל רבי אלעזר, שואל את החברים, איפה הלוויה? הלוויה שם, מהבית של רבי יוסי בן פקיעין. אבל תדע לך, הבן שלו, יש לו בן קטן, פה לא כתוב, אבל אמר לי מישהו שבזוהר כתוב שהוא היה בן 5, ואמר לו, יש לו ילד בן 5, הילד נעל את הדלת, לא נותן לאף אחד להיכנס. ילד קטן, לא מבין את המשמעות שאבא שלו לא עונה לו, נעל את הדלת, אומר, לא נותן לאף אחד להוציא את אבא שלו מהבית. ולא רק זה, הילד נשכב על אבא שלו, הדביק את הפה שלו לפה של אבא שלו, ויושב ובוכה על גופתו של האבא. טוב, עומד רבי אלעזר בחוץ ביחד עם רבי אבא, הם מסתכלים מהחלון, רואים מחזה נורא, אבא מת, ינוקה בן 5 שוכב עליו ובוכה. אומר רבי אלעזר, פתאום שומע את הילד פותח את הפה ומתחיל לצעוק בקולי קולות, ריבונו של עולם, אתה הרי מקיים את מה שכתבת בתורה. בתורה כתוב, כי יקרא כאן ציפור לפניך בדרך, והאם רובצת על האפרוחים או על הביצים. מה כתוב בתורה? שלח, תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. ריבונו של עולם, למה לקחת את אבא שלי? כתוב בתורה, שלח, תשלח את האם, את האמא שלי כבר לקחת. נשארתי לבד, אני ואחותי עם אבא, למה לקחת את אבא שלי? וכך צועק הינוקה בקולי קולות. והיה התינוק יושב ובוכה,
ורבי אבא ורבי לזר והחברים שמעו את קולו והיו בוכים עמו. כאלה דברים של ינוקה על אבא שלו, הם ישבו ובחו ביחד איתו. תנאים גדולים שומעים ינוקה כאלה טענות. פתח רבי לזר ואמר, שמיים לרום וארץ לעומק ולב מלאכים הם חקר. מי יודע משפטי השם? מי מבין משפטים של שמיים? מי שיודע גזירת הקדוש ברוך הוא למה הוא גזר כך, אין לנו הבנה בזה. או שרבי לזר מספיד, פתאום ירדה אש מן השמיים וחישתה את הבית, אף אחד לא יכל לראות מה נעשה בפנים. אמר רבי לזר, שני אפשרויות יש כאן, או שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות חיית המתים, או שהקדוש ברוך הוא באמת לא רוצה שמישהו אחר יטפל באבא, רק הינוקה. אומר הזוהר, לפתע נשמעה בת קול, ופוסחו ואומרו, אמרה הבת קול, אשריך רבי יוסי, שהדיבורים של הגדי הקטן שלך ודמעותיו עלו לכיסא הכבוד אל מלך מלכי המלכים. והרי 22 שנה יוסיפו לך. החליטו בשמיים להוסיף לך 22 שנים, כדי שתלמד את התורה לאותו גדי, כדי שלמד את התורה לבן שלך. עמדו רבי אליעזר והחברים ולא נתנו להשקרב לאותו הבית, ומיד ראו כי עמוד האש הסתלק, ורבי יוסי פתח את עיניו. עמוד האש הלך, ורבי יוסי בן פקיעין פתח את העיניים, ואותו תינוק דבוק פיו בפיו. אמר רבי לזר, אשרי חלקנו שראינו תחיית המתים עין בעין. באותו רגע התינוק שראה שאבא שלו פתח את העיניים התעלף, וכתוב כאן שהוציאו אותו החוצה, הלכו לטפל בו. אמר, אשריך רבי יוסי וברוך הרחמן שעשה לך נס על ידי דיבורו של בנך, שכך היה דוחק בדיבורים יפים לשער השמיים ודמעות שליש הוסיפו לך 22 שנה. סמכו שלושה ימים עם רבי יוסי, רבי לזר, רבי אבא והחברים נשארו במקום לשמוח עם רבי יוסי על תחיית המתים שלו, וחידשו עמו חידושי תורה. אמר להם רבי יוסי, חברים, לא ניתנה לי רשות לגלות לכם מה שראיתי בעולם ההוא. הייתי רוצה לספר לכם מה ראיתי שם, אבל לא מרשים לי. אמרו לו, זה צריך לשמור בסוד 12 שנים. דבר אחד אני כן יכול להגיד לכם. 370 דמעות שפך בני. בשמיים יושב מלאך סופר דמעות של בן אדם, כמה הוא מתפלל, כל דמעה נספרת. וכשהגיעו ל-370 דמעות, הבן שלי אמר, ריבונו של עולם, כי יקרא כאן ציפור לפניך, נזדעזעו הכיסאות בשמיים ובבית דין של מעלה, ואמר הקדוש ברוך הוא, האריכו לו 22 שנה. דמעות של ינוקה יוצרות תחיית המתים. תפילה לא רק משדדת מערכות תבל, לא רק משנה טבע, לא רק מחזירה בתשובה. דמעות מחיות מתים. אם הגענו עד כאן, אני רוצה ברשותכם להגיע למסקנה נוספת. הוא לא מביא פה את הזוהר, אבל אני יכול למצוא לך את זה. בכל אופן, אני רוצה להגיע למסקנה נוספת. למדנו עד עכשיו, מה הכוח שיש ביד תפילה. תפילה יכולה על ידי כהן גדול להביא שלא תהיה רציחה, לא יהיה עבודה זרה, לא יגילו עריות, לא ישפיכו דמים. למדנו כוח של תפילה של הכהן גדול שיכול להרוג בן אדם, כפי שמביא הדס קנים בעלי, המושב סקנים בעלי התוספות. למדנו כוח של תפילה להחזיר אנשים בתשובה. למדנו כוח של תפילה להרוג שדים ולהרוג הרוד. ולמדנו כוח של תפילה שיכולה לקחת אישה שנחתם שהיא תהיה אשתו, על ידי תפילה אפשר לקחת לבן אדם את אשתו. למדנו כוח של תפילה שיכולה להביא לתחיית המתים. וכאן אנחנו רוצים לשאול שאלה אחת. עומדים אותם אנשים שרצחו בשגגה ומתפללים לקדוש ברוך הוא שיקח את הכהן גדול, כי הכהן גדול רק באמצעותו הם יכולים לחזור הביתה. באה אמא של הכהן גדול, מביאה לו מופלטה, מביאה לו עניבה, אומר, אם קיבלתי מופלטה, עוצרים את הטלית, עוצרים את התפילות. האימהות מביאות להם כסות ומחייו, על ידי זה עוצרים
את התהליך של האפשרות שלהם לצאת מהגלות. מה מונח כאן? בספר אוזניים לתורה של הרב סורוצקין, כותב הרב סורוצקין יסוד נפלא, רק לפי דבריו אני רוצה להקדים הקדמה. בפרק תגלה לדוד, שאנחנו אומרים אותו שלוש פעמים ביום, כתוב, כך אומר הגאון מווילנה, המקור של הדברים הוא בזוהר, הפרק הזה, כל פסוק בו יש בו וו החיבור. בכל יום אברכך והללה שמך לעולם ועד. גדול השם ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור לדור ישבח מעשיך, וגבורותיך יגידו. הדר כבודותיך ודברי נפלאותיך. בכל דבר יש שם וו החיבור. חוץ מפסוק אחד. פסוק אחד אין לו וו החיבור. איזה? קרוב השם לכל קוריו, לכל אשר יקראו באמת. לא כתוב הוא לכל אשר יקראו. שואל הגאון מווילנה למה? הוא אומר הגאון מווילנה פשוט מאוד. כי מה כתוב וו החיבור? היה כתוב שהקדוש ברוך הוא עונה לכל קוריו. חוץ מזה הוא גם עונה לכל מי שקורא אותו באמת. זה לא נכון. קרוב השם לכל קוריו. מתי? כאשר הוא קורא לו באמת. ישנם אנשים מתפעלים 18 לפי המתחן. אם יש במתחן שמו רבע שעה, על כל ה-18 זה תלוי במתחן, שלא יקפוץ ויבוא פקח. אז הוא עומד 18 וכל רגע מסתכל, מגיע פקח, לא מגיע פקח, וכך זה פקח. אין איפה הוא ואיפה תפילה. התפילה שלו שהוא על הפקח. הוא לא מורה לשים 2 שקל ל-18, למה זה קצר לו. אם ישים 2 שקל, הוא נותן 10 דקות למישהו אחר, אז מה, כל התפילה שלו יהיה תלויה במתחן. ואם בדיוק הוא לא תפס, נגמר בדיוק אחד, והשני כבר באמצע 18, ואין מניין. עכשיו רק מחכים, אומר, וואלה, צריך ללכת לשים עוד שקל. לא נעלה פה על האוטובוס הזה. עולה האוטובוס הזה, הוא רק מגיע למגן אברהם, הוא מתחיל חזרת השץ. הוא כבר לא יודע, זה לא תפילה, הוא כבר לא יודע, חושב. תקל על השעון כל רגע, עבר הזמן או לא עבר הזמן. זה לא תפילה שיקראו באמת, אומר הגאון מווילנה, קרוב השם לכל קוריו, כן, מתי? שיקראו באמת. מתי אדם זוכה להתפלל באמת? כמה תפילות אתם זוכים שהתפללתם באמת? כמה תפילות אדם יודע שהתפילה שלו הייתה בעומק הלב מבפנים? שהדמעות זרמו החוצה? שבתוך הפנימה יצא, הרגשת את הלב שלך נקרא בתפילה? מתי? מתי אדם זוכה וזה יום כיפור? ראש השנה נתן את תוקף? מתי? זמנים מיוחדים, פתאום האדם תופס את עצמו. הוא מרגיש את עצמו, אה, ריבונו של עולם. כמה אתה קרוב אליי, שצרה. ככה האדם שתפילות רגילות, הידיים עובדים אוטומט. אם פעם אחת תסתכלו, תשמעו עם הפנים לקהל, תשימו לב שבשבת שמתפעלים אשר יושבי ביתך, אתה רואה ופותח את ידיך, אנשים שמים את היד ומהר מחזירים אותם. תסתכלו על זה. למה האוטומט עובד? הוא לא יודע, היום אין תפילים, יש תפילים. הוא יודע, פותח את ידיך, 40 שנה הוא כבר מרים, אז גם בשבת עובד האוטומט. פתאום הוא שם את היד, הוא רואה אין כלום, הוא נזכר שבת. תסתכלו, למה אדם פלל, יש לו שקרא דלישנה, פלל. תפילה שנענה זו תפילה שבאה ממעמקי הלב, קרוב השם לכל קורא וכל אשר יקראו באמת. אומר הרב סורוצקין, אדם מתפלל לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תהרוג את הכהן גדול, כי זה הדרך היחידה שלי לצאת מפה. אבל מה? כדי שהתפילה הזאת תתקבל צריך להיות תפילה באמת. מה עושות האימהות של הכהנים? הן מביאות להם מופלטה ועניבות וחולצות. קיבלתי חולצה, אני לא מפסיק להתפלל, אני ממשיך. הדבר אחד יורד, זה כבר לא תפילה באמת. אני ממשיך להתפלל, אבל אני מסתכל על העניבה עם החולצה החדשה, זה תפילה, אבל לא תפילה באמת. אם הכהנים הגדולים, האימהות שלהם מצליחות להוריד את הבאמת, הכהנים הגדולים לא ימותו. כי תפילה שמתקבלת היא תפילה נטו. ברגע שהם קיבלו כסות ומחיה, הוציאו להם את העוקץ של תפילה. תפילה מתקבלת כשהיא תפילה באמת. אם היא לא באמת, התפילה לא מתקבלת. רבותיי, אני רוצה לסיים בעזר השם, בדברי מדרש. התרגשתי לקרוא אותו, בעיקר את הפסקה האחרונה של המדרש. אנחנו, השיגרא דלישנא שלנו, יודעים, אנחנו כבר למעלה מ-1900 שנה בוכים לקדוש ברוך הוא שרוצים את בית המקדש. בית המקדש לא נבנה. אנחנו יודעים שבית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם, והוא לא ייבנה להם כן יהיה אהבת חינם. ואם אנחנו רואים שזה לא נבנה, זה סימן שיש עדיין שנאת חינם.
זה תמיד ידענו, וכנראה שזה ככה. אבל מצאתי דברי מדרש, אני חושב שהמדרש הזה נותן פתח להבנה נוספת מה מונח כאן מהעניין הזה. ישנו מדרש שמופיע בשיר השירים על הפסוק נגילה ונשמחה בך. ספר המדרש סיפור. מעשה בזוג בצידון, זוג בעל ואישה גרו בצידון שבלבנון, לא היה להם ילדים. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, עשר שנים אין ילדים. מותר לאדם לבקש גירושין על רקע זה שהוא לא זכה להיפקד בפריבטה. החליטו בני הזוג מתוך אהבה ואחווה ושלום ורעות להיפרד. איש יש לדרכו, אולי יזכו לפריבטן. החליטו ללכת לבקש אישור מהרבא שלהם. מי הרבא שלהם? הרבא שלהם הוא רבי שמעון בר יוחאי. זה היה הרבא שלהם, איתו הם התייעצו. הם החליטו, הם הולכים ביחד רבי שמעון בר יוחאי להתכבש ברכה שהגירושים ילכו בנקל, שלא יהיה עיכובים. ניגשים לרבי שמעון בר יוחאי, נכנסים פנימה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, אין בעיה, אני מברך אתכם שהגירושים יעזרת השם יעלו יפה ותתגרשו באהבה ואחווה ושלום רעות, אבל יש לי בקשה אחת, אני רוצה גירושים באולם כמו חתונה. בקשה, גירושים באולם. חפשו תאריך שמתאים לכולם, אותם מוזמנים שהיו בחתונה צריכים לבוא עוד פעם עם הצלם, עם המסריט, עם התזמורת. חתומה בכתר הרימון. מעולם לא היה שם חתונה כזאת שתחת החופה הוא נותן לגט. אומר, מה, רחוב אורי 10, אולם 416, בחושך, שום דבר לא. חגיגה עושים, עם תזמורת. ברגע שהתקיים הגט, התזמורת תשאיר אוי בישומה. יהיה חגיגה, שמחה וססון. יוצאים החוץ לבני הזוג, תשמע, זה יהיה גט משהו, לא היה עוד דבר כזה בהיסטוריה. הגט הכי שמח בעולם. טוב, סוחרים אולם, לוקחים תזמורת, הרב כותב את הגט, ועם שני עדים, כותבים את הגט כדת כהלכתו, עכשיו לומדים גיטין. הרי זה גיטך, נותן לה את זה, מחזיקה את זה קרוב לבית השחי, קיימת את כל ההלכות שכתובה בגיטין, מקבל את הגט, ברגע שכולם אומרים גרושה, תזמורת, אוי תשומה. חגיגה, כולם רוקדים, נכנס הרב יום עם על ימי מלך, חתונה, הגט הכי עליז בעולם. נגמר החתונה, 11 בלילה, והחתונה היחידה בלי מתנות. אין מתנות. בקיצור, הולכים הביתה, חמש דקות, מפרקים את העולם, לא צריך לסחוב הביתה כלום. עוזים את החפצים, חודרים הביתה, אומר הגרוש לגרושתו, אומר, תשמעי, כזה חתונה, כזה גט יפה, בוא נמשיך את האווירה החיובית בינינו. תלכי הביתה, כל מה שאת מוצאת בבית ומוצא חן בעיניי, תלכי הביתה. אני לא צריך שום דבר בבית, מה שמוצאכם, תקחי את החוט מעריך ואת המיקרוגל ואת המכונת ייבוש ואת המכונת כביסה ותקחי אפילו את המגב רצפה, מה שאת רוצה, רק את התמונה של הסבא שלי תשאירי, זה לא קשור אלייך. כל מה שאת רוצה תקחי, אני אין שום בעיות, אני לא הולך לריב, בלי טוען רבני, בלי עורך דין, לא הולכים לפרנס אף אחד. הכל תביא עם הסעית של האחים יששכר, תעמיסי הכל וקדימה. מגיעים הביתה, הולכת האישה מביאה קרטונים, והבן אין לו מה לקחת, הוא נשאר לגור שם, זה כנראה הדירה שלו. הולך לישון, הוא עייף, רקד לילה שלם, הולך לישון. אומרת האישה לסבלים, תשמעו, חכו חמש דקות, תישן עמוק, תפסו אותו עם המיטה, תעמיסו אותו על המיטה, על הזה, ותיקחו אותו הביתה עם המשאית. טוב, מעמיסים את הכל, את כל המתנות, את כל הדברים, שמים אותו על המשאית, ונוקחים אותו לבית של ההורים שלה. מעלים אותו למעלה בשקט, הוא כנראה שתה שיבה סריגל כמו שצריך, אם אפשר ככה לנער אותו לפני השימוש והוא לא מתעורר בכלל, סימן שישן כמו שצריך. מעלים אותו הביתה, שמים הסבלים את המיטה שלו על הרצפה, שמים הארגזים, הולכים. בבוקר מתעורר הבחור, מסתכל סביב ואומר, מוכר לי המקום הזה, איפה אני? מה, חזרתי לבית של החותן שלי, איך הגעתי לפה? קם מהר מהמיטה, אומר לי שלא, תגידי, אי אפשר להיפטר ממך, אני רואה. מה קרה? אמרת, תקחי הכל, מה, איך הגעתי לפה? אומרתי, אמרת לי אתמול, שמה שאני רוצה בבית, אני יכולה לקחת. אין לי דבר יותר חביב בבית הזה ממך. לקחתי אותך. הלכו בני הזוג בחזרה לרבי שמעון בר יוחאי וסיפרו לו את הסיפור.
אמר רבי שמעון בר יוחאי, זוג כזה, אני מברך אתכם שתתחתנו מחדש ותזכו להיפקד. עד כאן דברי המדרש. מוסיף המדרש פסקה אחת שאומרת את כל המדרש הזה, פשוט נוקבת לב. אומר המדרש, אם בשר ודם אחד אומר לבשר ודם שני, אין לי בעולם טוב ממך, הם זוכים להיפקד. אם אנחנו היינו אומרים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לנו שום דבר בעולם חוץ ממך עם בית המקדש, היינו מיד נפקדים. אבל אנחנו לא אומרים את זה. גם כשאנחנו מבקשים בית המקדש, אנחנו לא מתכוונים לבית המקדש, מבקשים שיבוא המשיח כדי לסדר את המשכנתא. לא שמעניין אותנו שהקדוש ברוך הוא נמצא בגלות והשכינה בגלות ואין לו מקום לשבת ואין לו מקום להשראת השכינה. אומר המדרש, אם היינו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין לי בעולם חוץ ממך, היינו כבר מזמן נגלים. רק לא זה אנחנו מבקשים. שבת ראש חודש אב, השבת שמתחילה את תשעת ימי האבל על החורבן, ננצל את הימים האלה לתפילה ותחנונים לבורא יתברך. נגיד לו, ריבונו של עולם, אין לנו אלא אתה, נבקש ממנו שיבנה לנו את בית הבחירה, ונזכה עוד השעתה לראות כהנים בעבודתם ולוויים לשירם ולדברם במרב ימינו, אמן.